רסם במילואים עודד ארו, שלום, בוקר טוב לך. שלום, שלום, בוקר טוב, מה נשמע? אני ברוך השם, מה שלומך אתה? ברוך השם, ברוך השם, מתרגל פה לימים מהשינוי הדרמטי שעברנו מהחודשיים האחרונים. חתיכת סוויץ'. לגמרי, וזה כל פעם קשה לעשות אותו מחדש, והקושי הגדול יותר זה לשמוע פה את החדשות ואת התקשורת ו... זה הפער הכי גדול באמת. לא לקריחים לילדים אתה מתרגל מהר מאוד, לפזר אותם, לאסוף, לזה מתרגלים מהר מאוד. זה החלק הכיפי. לפער הגדול מהחדשות שכאן, לתחושות ששם, לזה אני לא מצליח להתרגל. אתה אומר אנחנו מפרקים להם שם את הצורה וזה לא מגיע לציבור. כן, אני אגיד לך מה, במוצאי שבת שעברה, בדיוק לפני שבוע, ישבנו לפני, זה כבר פורסם אז אפשר לדבר על זה, ישבנו לפני תקיפה מסיבית על חאן יונס. למעשה הפקודה שהביאה אותנו עד לנווה דקלים ולגדיד, ממש עם הטנקים עד הים, העליתי את התמונה הזאת גם אצלי בדף הפייסבוק. אבל רגע לפני, ישבנו במוצאי שבת בלילה, התארגנו כמה חבר'ה מכל מיני פלוגות להתפלל תפילת ערבית של מוצ"ש, ואז מישהו הוציא טרנזיסטור קטן כזה, איזה רדיו קטן, אמר בוא נשמע חדשות, כאילו לא שמענו חדשות חודשיים. אוקיי. וקלטנו גלי צהל, בדיעבד הבנתי שזה כנראה איזה רדיו שהצבא הכניס שקולטים בו רק גלי צהל, לא משנה, אבל קלטנו גלי צהל. וידיעה ראשונה על הותרו לפרסום, וידיעה שנייה בצפון, וידיעה שלישית עילת הסבירות והג, והגיעו כבר למכבי תל אביב וליגת העל, ולא מדברים עלינו. ולא מדברים עלינו. לא בקטע של גאווה. לא מדברים על מה שאנחנו עושים שם כל יום. שרון, אנחנו כל יום, במשך חודשיים, אני הייתי מהכניסה הראשונה לחאן יונס, מהקו הראשון, הגדוד שלי, גדוד 9 של חטיבה 401, בצקח גבעתי, הובלנו את הכניסה לחאן יונס. אין יום שלא גילינו פירים של מנהרות, שלא תפסנו מלא אמל"ח, שלא הרגנו מחבלים, שלא תפסנו את חלקם גם בחיים. אין, לא עבר יום בלי שעשינו את המהלכים האלה. אין יום שלא פוצצנו פירים של מנהרות. כלום. כלום. פתאום אני בימים האחרונים חווה מה זה להיות אזרח. יצאתי ברביעי לפנות בוקר מחאן יונס. אני שומע את החדשות כאן. אני מבין למה אזרחים מדוכדכים. לא מבינים מה קורה שם. לא מבינים מה קורה שם. אם כל חיילי צהל יכלו לצאת ולתאר את זה, היית מבין מה אנחנו עושים שם, אבל אפשר, מה, תצעק את זה, תצעק את זה, ספר את זה, אני, תשמע, אני אגיד לך מה, אני לא רוצה, אני לא נכנס לאחרים וכל הדבר הזה, אני גם, אתה יודע, גזרתי על עצמי ככה החלטות קשות בקשר לכל מה שהיה כאן לפני השבעה באוקטובר, לא חוזר לשיח הזה, והיא מה, כן, אכפת לי פה מהילדים שלי, מהעתיד שלנו, מהביחד, אני רואה מה עשיתם שם ביחד, כתף אל כתף, זה פשוט מדהים ומפעים, אז אני לא מדבר, אבל אני מבין מה אתה אומר. אני מנסה, אתה יודע, ביכולות באמת הצנועות, באמת כל הזמן להתחיל עם מה אנחנו עושים ואיך אנחנו עושים וכמה מתקדמים וכל התמונות וכל החומרים מתוך השטח. על זה אתה מדבר, על הלחימה, איפה הדיווחים על הלחימה, על ההתקדמות, על ההצלחה? אני אגיד את זה בצורה, כמו שפתחת ואמרת, אני אגיד את זה בצורה הבחורה ביותר. אנחנו באמת מפרקים להם את הצורה. תקשיב, זה מדהים לראות, הם פחדנים. הם פשוט פחדנים. התעוזה שהייתה להם בשביעי באוקטובר, בין אם מסמים, בין אם מהסתה, בין אם כי הבינו שצהל לא נמצא על הגדר, ברגע שהם הרגישו אותנו, הם כמו עכברים ברחו למאורות האלה. אנחנו עושים הכל, לפעמים גם סיכון חיים, כדי שיצאו מהמאורות האלה. אנחנו נוסעים בכל חלקי הרצועה בביטחון, בכל חלקי חאן יונס. תבין שאנחנו נערכנו להתקפה של 3 יממות, כדי להגיע לנווה דקלים, כדי להגיע לגדיד, כדי להגיע לחוף הים, הגענו לשם תוך פחות מיממה. וואו. לא הייתה התנגדות. לא הייתה התנגדות, אנחנו מפרקים להם את הצורה. אני הייתי מפקד גם בצוק איתן. מה שצהל עושה היום, לדעתי הוא לא עשה מעולם, ואני אגיד יותר מזה. שיתוף הפעולה שיש בין הכוחות, אני אומר לך שרון, הוא לא פחות ממרגש. בצוק איתן הרגשתי שיש את שריון, ושאת גבעתי, ואלה עובדים עם אלה, אבל כל אחד יש לו את המשימה שלו. אנחנו יחד, אנחנו מתואמים, אנחנו בקשר מדהים, המסוק באוזן, וגבעתי פה, והנדסה, ואחדות מדהימה, ואף אחד לא מחפש לגנוב קרדיט לאף אחד, וכולנו פשוט, אני אומר לך, הישגים אחרי הישגים, והם חיכו לנו שם, ומי שאני אומר לך, אני אשלח לך אחר כך תמונות, הם אנטישמים ברמה הפשוטה ביותר, צלבי קרס בכל מקום ראיתי.
צלבי קרס, לא איסלאם, אנטישמיות אמיתית, נאציזם. אבל זה מה שראינו, גרפיטי. כי ברגע שהם יצאו רק העזו להוציא ראש מפיר, הם חטפו תוך שנייה. אין שם לחימה ברמה שיש שם אויב חזק, זה אויב פחדן, זה אויב שמונע משנאה, וברגע שהוא מרגיש את השכלים שלנו, הוא פשוט בורח. ולמה אני צועק את הדבר הזה? שתי סיבות. אחת, כי חברים שלי, אחרי שקיבינו את הטרנזיסטור הזה, היה איזה 10 דקות, 15 שניות של שתיקה בחדר. של, איך זה הגיוני? אנחנו פה הוגדה שלמה, אף אחד לא מדבר עלינו? לא בקטע של גאווה, אנחנו פה מפרקים להם את הצורה, אף אחד לא מספר את זה לעם ישראל? ואז אמרו לי, עודד, אתה בתקשורת, תגיד את זה, תצא, תגיד את זה. אז ישר הרמתי טלפון לאיילה חסון, ואמרתי, איילה, תגיד את זה, אמרה לי, תבוא אתה לאולפן, וכנה על אתם. ודבר שני, עם ישראל צריך להבין איזה צבא חזק יש לו, איזה צבא שעובד מדהים, צבא שכל האימונים שלו הוכיחו את עצמם. אני אומר לך, אנחנו נערכנו לשלוש יממות עד שנגיע לנווה דקלים, זה קרה תוך פחות מיממה. כל קרב הכניסה שלנו לח'אן יונס, באמת, מתוך אוגדה שלמה, וכל אחד כבודו במקומו, וכל אחד הוא נשמה גדולה, אבל שלושה הרוגים, זה מה שהיה לנו. ואני לא, חלילה, לא עומד במקומם של המשפחות. אבל בוא תבין, הפחידו אותנו, אם צהל ייכנס לח'אן יונס, אלפי הרוגים, צהל קוטש אותם, צהל מנצח, צהל חזק, תיתנו לו את הזמן, עם ישראל. אני בימים כתיקונם אזרח, אני שומע את הדבר הזה, אני אומר לך, אם הייתי פה חודשיים, ולא בח'אן יונס, לא הייתי מאמין בכלל במלחמה הזאת. אם אלה הדיווחים, אם ככה נפתחות מהדורות, מי יאמין בכלל בדבר הזה? מזל שצבא הגנה לישראל לא שומע שם חדשות כל יום. אני אומר לך, האחדות שיש שם, הרוח שיש שם, אנחנו קוצרים הצלחות כל יום. אין יום של עמידה במקום. אין יום. אני לא מכיר צבא, באמת. אני אוהב היסטוריה, קורא, לומד על זה. לא מכיר צבא שיתמודד עם מה שאנחנו מתמודדים. תוואי שטח מהצפופים בעולם, עם תת קרקע ומעל הקרקע ובים, רק ביום שלישי שעבר, גם את זה אני יכול לשלוח לך בסרטון וידאו, מצאנו מנהרה שמגיעה עד ממש לים. מנהרה. הם השקיעו את כל כספם, מרצם ועונם, כדי להרוג פה עם אחר, את העם היהודי, והעם הזה התעורר ברגע אחד של אחדות, ומה שקורה שם זה פשוט מדהים, ואנחנו קודשים אותם, ואנחנו מנצחים אותם. כל מה שצריך זה סבלנות. מדהים. זהו. מדהים, הנה אתה אומר, וזה חשוב, אגב, אני כבר קובע איתך פגישה לערב, אם אתה פנוי, עם כל החומרים שהבטחת ואמרת שתשלח לי, נתראה באולפן ב7:30, אם אתה יכול, מה אתה אומר? אנחנו, הפלוגה שאני ביקשתי אישית מהמפה לצאת בטו בשבט, כי זה היה יום הירוסין של אשתי ושלי אחרי 14 שנים, והפלוגה יצאה אתמול בלילה, מח'אן יונס, 2:30 לפנות בוקר, חיכינו לטנקים, אנחנו מי עוד... 10 דקות מתחילים עבודה על הטנקים כל השבוע כדי להיערך לבאות. הבנתי. לצערי אני לא אוכל, אבל נסיים את המילואים וניפגש בשמחות. או שנשלח לך מצלמה עד אליך. גם זה אפשרי, תמיד. נעשה את זה. יאללה, אז נהיה בקשר עוד מעט. תודה רבה. לא דדרוש, יישר כוח גדול ו... תודה שאתם מביאים את הקולות האלה. גם זאת מסתבר שליחות לא פחותה. צריך להביא את האמת לאנשים. זאת האמת. אנחנו חזקים ואנחנו מנצחים. ישר כוח לך ולכל הכוח שלך והחברים שלך ששומעים אותך עכשיו, חיבוק גדול וכל הכבוד. אנחנו יודעים מה אתם עושים, אנחנו לפחות משתדלים כאן ובמקומות אחרים להדד את זה. תודה. תודה שרון. ביי עודד. שבוע טוב.